כי אני שומע הרבה קולות שמדברים על שזה לא יצלח, שזה לא יחזיק מים, שזה ייכשל. אז יש לי חדשות לכל המקטרגים וכל המספידים. התשובה שלי היא שזה לא רק שזה יחזיק מים, אלא שזה ילך ויתפרץ עד שבסופו של דבר אנחנו נשיג את מה שאנחנו רוצים, וכל הדרישות שלנו יענו. כשאני אומר שלנו, זה אומר לרוב הציבור, כי זה מאבק של רוב הציבור. תשמע, גרנו פה 8 שנים ברחוב מזה, שזה לא רחוק מפה, אני נמצא כרגע ברחוב רוטשילד, ומה שעולה לי בראש זה לחזור לפה, אבל בית משלי, דירה משלי. כן, אני רוצה לחזור לפה, אני חייתי פה 8 שנים, אני תל אביבי מאז ומעולם, אמנם לא מהמקום הזה, אלא מדרום תל אביב, אבל אני רוצה לשוב לפה, לשאלתך. היום אנחנו גרים בגבעתיים. אני מרגיש שייך לפה, אני בן המקום, אני בן ממשיך של המקום הזה, ואני מרגיש שנעקרתי מפה שלא מרצוני. נאלצתי לעזוב בגלל יוקר המחיה. ולכן הפנטזיה שלי או הרצון שלי לחזור לפה, ואני אעשה הכל, שזה מה שיקרה. דברי איתי.